שלום, אנחנו באמצע התקופה שנקראת בין המצרים, שלושה שבועות שבין י"ז בתמוז לתשעה באב. אנחנו כמעט 2,000 שנות גלות ללא בית המקדש ובגלות מהשכינה. אנחנו עדיין מתאבלים, אבל משהו חסר. כיצד באמת ביכולתנו להתחבר אל החיסרון שנראה כאינו מורגש בכלל? בישעיה ס"ו הפסוק אומר לנו, סיסו איתה מסוס כל המתאבלים עליה. והמהר"ל בנצח ישראל מלמדנו שהרי חורבן בית המקדש הוא חיסרון העולם לתחתונים ולעליונים, ולכך צריך שהנהגת האדם בעניין זה יהיה כעניין העולם כולו, שהוא בחיסרון ממש רוחני וגשמי, ויהיה האדם נוהג אבלות. וכאשר יש אבלות על ירושלים, על חיסרון המקדש, על גלות השכינה, על הגלות שלנו, נראה בזה שיש הפסד וחיסרון בעולם, ולכך הוא חוזר אל הסדר. כי אם לא מרגישים, אז איפה יהיה סדר? בן יהוידע, רבי יוסף חיים במסכת גיטין, שמדברת על העניינים וכל הגורמים שגרמו מעין לחורבן, הוא אומר שנראה שגורמי החורבן היו מאוד קלים. מה הכוונה? שממעשה בר קמצא, סילוקו מהארוחה, חרבה ירושלים ונשרף האחד, בגלל מחלוקת בין שניים, ככה נראה. וממעשה התרנגול והתרנגולת, שסירבו היהודים לתת לרומאים, חרב תור מלכה. וממעשה אופן העגלה, שלא רצו היהודים לתקן, העגלה של הקיסר, חרבה ביתר. מאות אלפי אנשים נהרגו, על מה? על גלגל. הסיבות נראות מאוד מאוד פשוטות ותמוהות, ולכאורה מאוד קשה להבין. האח חורבן עצום ונורא הגיע מעניינים קלים במרכאות שכאלה. והתשובה, רבן יוסף חיים בבן יהוידע אומר לנו, שמיד השם הייתה זאת להודיע ולעורר, שנכון, אין בידי ישראל כרגע עבירות חמורות כבתקופת הבית הראשון, ששם היו שלוש העבירות הגדולות, מה שנקרא עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אבל יש כרגע ביד ישראל עבירות שאדם דש בעקביו, והן קלות בעיניו, לשון הרע, שנאת חינם וכיוצא. ועל כן הסיבות לחורבן ולגלות פשוטות, לרמוז ולעורר אותנו על הדברים הפשוטים בעינינו שאנחנו טובעים בהם, והם אלה שגרמו לחורבן. בטיב הנחמה רבן גמליאל זועק והוא אומר, במהלך כל השנה בברכת המזון אנחנו אומרים ובני ירושלים במהרה. רגע, עצור, הוא אומר, איך הלב אינו מרגיש באזמל סכין החותך בבשר החי שאנחנו מדברים על בני ירושלים ואין לנו את ירושלים. הוא ממשיך ועוד אומר שהכיר יהודים שבחרו בברכת המזון כשהם הגיעו לבני ירושלים. והוא ממשיך ואומר, חסידים ואנשי מעשה שהיו נחלי דמעות בוכים בתיקון חצות. ובדורנו אנו, אנחנו כל כך מרוחקים, לא מרגישים, שאנחנו מצטערים עוד על גבולות שההלכה מחייבת אותנו בתשעה באב ובימי המצרים. הוא ממשיך ואומר רבן גמליאל, בירושלים, בזמנו, אולי גם היום מעטים עושים את זה, היו נוהגים ללכת בקרועים, בגדים, עם כל מיני קרעים. למה שלא להסיח את דעתם מהחורבן בימי בין המצרים? והיום? מכינים סטים, ערימות של בגדים, שלא יראה ולא ירגיש שום חיסרון. ומה בנוגע לכל
מטעמי החלב שמתכננים מראש, מסעדות, ארוחות, הוזלות, בלגני, שלא נרגיש חיסרון, חס וחלילה. הזכרנו בתחילת דברנו את חיוב ההתאבלות, והיא גם הלכה פסוקה, ראוי לכל יר שמיים שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש. ודרך אגב, הדין הזה לא נאמר דווקא לבין המצרים, הוא נאמר לכל השנה, להרגיש את החיסרון, להרגיש את הכאב. הוא ממשיך ומצוטט בטיב הנחמה את הרב הקדוש השרף מקצק, זכויותו יגן עלינו אמן, שאמר שמי שעדיין לא זכה להיות יר שמיים, עליו להיות מצר ודואג תחילה על חורבנו העצמי, ורק אחר כך יבכה על חורבן בית המקדש. שהרי בית המקדש היה מקור להשראת השכינה בישראל ובעולם כולו, אור רוחני עצום, מקור קשר וייחוד בין היהודי לבין קונה בורא עולם. ומשנחרב בית המקדש וההסתר פנים מתגבר מיום ליום, ואנחנו כבר קרוב ל-2000 שנה בתוך העלם, הרי גם יראת השמיים לוקה בחסר, ונמצא שכל יהודי מאיתנו שחסרה לו יראת שמיים, הוא עצמו אות ותעודה לחורבן בית המקדש, וראוי לו לבכות על חורבן בית מקדשו הפרטי, לבבו עצמו, חוסר ההרגש שלו. וכאן תמונה אחת מהתשובות כיצד להתחבר ולהבין את החורבן והחיסרון, להסתכל פנימה ולראות, אני שמח, באמת טוב לי בחיים, על מי אני עובד, גשמיות חונקת, אבל באמת אני שמח, או שזה כאילו. בעזרת השם אנחנו חיים בעולם ברוך השם נוזל מכל טוב שברא עבורנו הקדוש ברוך הוא, אוויר לנשימה, מים לשתייה, פירות וירקות בכל השנה, לא משנה בעונה, מוצפים באושר גשמי, שמבלי זיכרון הבורא, האושר הגשמי הזה, ההצפה שלו גורמת לנו לתבוע. וללא זיכרון הבורא, כמו שאמרנו, נסתם ומוגבל האושר הפנימי והרגשות שלנו בגלל אושר חיצוני ואשליה. אומרים שרוב ההתמכרויות והגירושים והצרות בדרך כלל הם אצל האנשים העשירים, מה שנקרא הסלבריטאים המפורסמים, שכאילו כל העולם בכף ידם, אבל אין להם אפילו את עצמם. באוהב ישראל בפרשת פנחס הוא אומר לנו על אלו ימי בין המצרים, אלו כ"א יום, 21 יום בין י"ז בתמוז לתשעה באב, מקוריים ושרשיים לכל מועדות השנה, שבכללם גם כן הם כ"א יום, שבת בכללו, ראש חודש, שבעת ימי פסח, יום שבועות, שני ימי ראש השנה, שמונת ימי סוכות, סך הכל 21, וסימנך בתהילים אך טוב לישראל, 21. והכוונה, לא משנה שגם שם בורא עולם, גם כן אחד מהם הוא עולה ל-21, והכוונה שזוכה, הזוכה, להתקרב עם השם בכ"א 21 ימי בין המצרים הללו פה באבלות, מתוך הכרה ברורה באמיתת משפטו, זוכה שאלו יהיו שורש לכ"א ימי המועדים, מועד התוועדות, חיבור, שיזכה להתוועד עם השם יתברך לא רק בחורבן ומחורבן ותוקף הדין, אלא מתוך שמחת המועדים בעזרת השם. הוא ממשיך ואומר, שלמדו בגמרא בתענית, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, וחזרנו לתחילת שיחתנו, הדברי המהר"ל על סיסו איתה מסוס כל המתאבלים עליה, כי המתאבל על חוסר יכולתו להתייחד עם הקדוש ברוך הוא, בוודאי בשלושת הרגלים, מגלה על רצונו האמיתי תחת המעטה הרוחני החונק, וזו האמת הפנימית מתגלה.
ולמדנו באיכה כל רודפיה היא סיגוה בין המצרים. ואם ניקח את מילת רודפיה ונפרק אותה, נראה את רודף י"ק, שמו שבורא עולם. ומתבהר שימים אלו מסוגלים מאוד לאותם החפצים בהשגת הקדוש ברוך הוא ודבקות אמיתית, דווקא בימים אלו שכאילו יש חיסרון. וממשילים את זאת למלך בגלות, שכל הרוצה לפגוש אותו יכול, כי קל, כי הוא בחוץ. הוא לא נמצא תחת כל השמירה וכל העניינים. וכרגע, כבר שנים בורא עולם מסתובב ואומר, אני פה, קחו אותי. מאוד קל יחסית, אם מגנים את האמת הפנימית. במסכת תענית מסביר לנו את התהליך שהיינו עושים בשנות בצורת נגיד. ואומר לנו שסדר תענית כיצד, מה עושים? ואחד מהשלבים, מוציאים את הטבע לרחובה של עיר. ובלבבי משכן אבנה, הוא אומר, רגע, למה להוציא את הטבע מחוץ לבית המדרש ובית הכנסת? הקדושה של בית הכנסת גדולה מהרחוב, מה העניין? והוא מסביר ואומר, שורש מילת רחוב הוא ריש חט ות. יסוד עבודת האדם היא עירה. יש כל מיני עירה, עירת העונש, עירת עוממות, לא נכנס כרגע. נתמקד בעירת העונש. עירת העונש היא בחינת חרב. חט ריש בית, לפני דיברנו על ריש חט בית. חרב, עירה. ובחינה זו גורמת של חרב, גורמת לו לשנת האותיות, בית ריש חט, ברח. בריחה מן הרע. שמצינו במשה רבנו עם פרעה, ויצילני מחרב פרעה, והוא ברח משם. וכן בבני ישראל ביציאת מצרים, כי ברח העם, בית ריש חט. ולאחר הבריחה מהרע, מהחרב, על האדם, לאחר שיש לו יציבות פנימית להילחם ברע, ברגע שאתה בורח אתה כבר מבין את העניינים, ויש לנו יכולת להכניעו על ידי דבקות בטוב, וכן מצינו במשה רבנו, שחזר ממדיין והביס את פרעה, וכן בבני ישראל בבחינת וישובו ויחנו לפני פי החירות. אדם שנמצא בניסיון ממשיך בלבבי משכן אבנה, בבחירה, חרב, בחירה, חרב, ברח, רחב, ובמצר, בין המצרים, בהגבלה ללא יכולת התפשטות והתרחבות. אבל לאחר הכנעת הרע הוא מרגיש שלווה ומנוחה, בחינת התרחבות, יציאה מהמצר, יציאה מגלות לחירות, שמצינו ביצחק. ויחפור באר אחרת ולא רבו עליה, ויקרא שמה רחובות, ויאמר כי אתה הרחיב השם לנו. והרמב"ן, סוטה הוגנו עלינו אמן, כתב שבאר זו כנגד בית המקדש השלישי. עיקר העבודה היא פנימית בלב, כאשר אדם מבטל את כל הרע מקרבו, כאשר נס וטבע שווים, כי הכל ממנו יתברך שמו. ממש הכל ממנו. אחז וחלילה, אם לא יביא אדם עצמו לרחובה של עיר בעצמו מבריחה מהרע ובחירה בטוב, אז הקדוש ברוך הוא יבואו לשם. אולם אבל, בבכי יבואו ובתחנונים ובילם. חבל לסבול בחינם, רבותיי. חבל לסבול בחינם. צער וכאב של 2,000 שנים כמעט, דם קורב של אנשינו נשפך. בבני שכר הוא כותב על פי דברי הארי הקדוש, שהחודשים הם בבחינת עברי הראש, ותמוז עין ימין ואב עין שמאל. הוא כעת באבנותינו, באיכה הוא כותב, עיני עיני יורדה מים. ולמדו במסכת תענית, קלה, והכוונה פה גם לכנסת ישראל, כלל ישראל, שעיניה יפות, אין כל גופה צריך בדיקה, שמירת עיניים, על מה מסתכלים, על מה חושבים. בערכות שמעוני, מובא, כשבורא עולם, הקדוש ברוך הוא רצה להחריב את בית המקדש, הוא אמר, כל זמן שאני בתוכה, בתוך קודש הקודשים, בתוך בית המקדש, אין האויבים נוגעים בה, אלא אכבוש עיני, עיניי ממנה. ורבותינו הקדושים הסבירו, אכבוש, כלומר, סילוק ההשגחה המיוחדת מבית המקדש. ולמדנו בסנהדרין על טיטוס, שבורא אמר לו, בורא עולם אמר לו,
איך על הקל יקל יתקים חתכים לתחינת. היכל שרוף כבר שרפת, כמח תחון תחנת. לא עשית שום פעולה, כבר הכל היה מוחלט לפניך ועשוי. אתה לא עשית שום דבר. ישראל רבותיי החריבו את בית המקדש העליון על ידי שרוקנו בעוונותיהם אותו מתוכנו הרוחני. דהיינו, השראת השכינה מקשרת בין הקדוש ברוך הוא לישראל. ולאחר חורבן המקדש העליון, התאפשר חורבן התחתון בעוונותינו. בירמיה הוא אומר, דיברנו על עיני בוכייה, עיני עיני, אכבוש עיני, נמשיך עם עין. שתי עיניים, תמוז ואב. בירמיה הוא אומר, ואם לא תשמעו במסתרים תבכה נפשי. וכיצד, איך ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הולך לבכות. ולמדנו בחגיגה, בגמרה, ואמר רב פאפה, אין עצבות לפני המקום, בורא עולם, שנאמר עוז וחדווה במקומו. וענה המהר"ל בבאר הגולה, שאין הדברים אצל השם יתברך. מצד עצמו. רק שהשם יתברך נמצא אצל המקבלים בבלתי רצון, ואינו נמצא להם בשלימות, בשלימות כבודו. הוא מוסיף שידוע שארץ ישראל מרכז העולם. משם נברא העולם. וירושלים מרכז ארץ ישראל. ובית המקדש מרכז ירושלים. וקודש הקודשים המרכז של בית המקדש. וכאשר חרב בית המקדש והקדושה הפנימית בטלה, אז השם יתברך נמצא בהתעצבות ובבכות, בבכייה, בבתים גווי פנימיים, אך בבתי ברי חיצוניים, כלומר, מה החיצוניים? כלומר, המציאות הנדרשת לקיום העולם, זה נראה שאין עצבות. יש דעות שונות, גווי, ברי, לא כרגע. אז העולם ממשיך בקיומו, לא קרה כלום. אבל זו אשליה רבותיי. כמו מכונית מדרדרת ללא ברקסים. אשליה שהכל בסדר ותופסים תאוצה, אבל לאן? ולמדנו במסכת סוטה, בצרתם שלנו, לא בורא עולם, צר. כי כשישראל בשלמות נמצא השם יתברך אל העולם בשלמות כבודו. וחז וחלילה להפך. וכן במדרש, ואתה יגדל כוח השם, וכן בתהילים. תנו עוז לאלוהים! בשעה שישראל, אנחנו, דתיים או חילונים, אבל בסוף הדבר צריך דתיים. למה? כי עושים רצונו של מקום, וזה בקיום מצוותיו ורצונו. אנחנו מוסיפים כוח או גבורה בפמליה של מעל. ובשעה חס וחלילה, שמכעיסים לפניו בורא עולם, נאמר צור ילדך תשיע, אנחנו מעין מכחישים את כוחו של בורא. כוחו של בורא עולם. וננסה להסביר את זה בפשטות של משל לברז. בורא עולם נתן לנו את הכוח מרצונו שאנחנו ממשיכים זרימה של שפע וחיות לכל העולמות. והברז הוא לפי המעשים שלנו. אם אנחנו בסדר, אנחנו פותחים את ההשפעה ומגיע יותר. ואם אנחנו במעשינו חס וחליל עוונות חטאים ובלגנים, סוגרים, מעין יש פה מעצור. עדיין אבל חשוב לזכור ולהפנים מאוד, גם שהקדוש ברוך הוא מצמצם השפעתו לעולם, אין זה מצידו יתברך. אלא שהמקבלים, כל הברואים, נוכח מעשיהם, אינם מסוגלים לקלוט את מלוא ההשפעה. והרמח"ל, בקלח פתחי חכמה, מסביר, דרך פעולתו לא תוכל להיות מושגת ממנו. כי היא דרך בלתי מוגבלת, ואנחנו מוגבלים בראייה שלנו, אני לא רואה טוב, כן רואה טוב. שמיעה, הכל אנחנו מוגבלים פה בצמצום של המוח וכל הקבלה. כי היא, דרכו היא בלתי מגבלת או מצומצמת, אלא שבכוח גזרת רצונו, אף על פי שהוא פועל והולך כדרכו, במלוא ההשפעה, ללא גבול וצמצום, אין מגיע לנו, אלא מה שמגיע, והיא הפעולה המוגבלת. למה? כי אין התחתונים מקבלים אלא לפי הכנתם. משל נוסף, בן אדם יושב בבית ונראה לו חשוך וכאלה דברים ובחוץ אור
מה העניין? תנקה את החלונות. החלונות מלוכלכים. העבירות שלנו זה לכלוך ומחסומים לכל השפע הרוחני. תנקה, תשפשף. אמר ריש לקיש במסכת יומא, בשעה שנכנסו נוכרים להיכל, ראו כרובים המאורים זה בזה, והוציאן לשוק. הכרובים היו מעין שני פסלים על הארון. והרי זה פלא עצום, כי אנחנו למדנו בבבא בתרא, ופניהם של הכרובים, פסלי הזהב האלה, איש של אחיו. אבל מצד אחר, בדברי הימים, מאידך, ופניהם לבית. אז רגע, מה, איך זה קורה? מה זה משתנה? למה? והתירוץ בגמרא, כאן שישראל עושים רצונו של מקום, פניהם איש של אחיו, אהבה וגילוי של אהבת בורא עולם והקשר שלנו אליו לפי שאנחנו רוצים את זה, אנחנו גורמים את זה. האהבה שלו היא קבועה, אבל אנחנו כאילו גורמים מעין לשינוי אם אנחנו לא בסדר. וכאן, שפניהם החוצה, בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום חס וחלילה. והשיטה המקובצת הביא את דברי הרי"ם מגש. בדרך נס היה חיבור ביניהם בזמן החורבן. להראות לגויים גודל החיבה שחיבב הקדוש ברוך את ישראל אפילו בזמן החורבן. הוא מוסיף בשבילי פנחס שנראה שתמו פה רעיון מדהים ונשגב. בקרובים הוא בטח בהוצאתם לשוק, למה? והוא להראות לא לגויים אלא לכלל ישראל. שגם בשעת החורבן הקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל אהבה עזה. בפנימיות, בחינת קודש הקדשים. משל, ילד נפל למשכב, חולה, אוי ווי ווי. חייבים להאכיל אותו בתרופות מרירות שחבל על הזמן. והילד צועק, לא רוצה, ואבא מאכיל אותו בכוח את התרופות המרות האלה, והבן בוכה, איך אתה עושה לי את זה, אבא? ואבא יודע, וכואב לו, כואב לבן שלי, מר לו, לא כיף לו, אבל בלי התרופות האלה, אוי ווי ווי, מה יהיה לו? החורבן היה נדרש. אבל עדיין בורא עולם הראה לנו, אני אוהב אתכם. וההוצאה שלהם לחוץ, מחוץ להיכל, הייתה מסיבה פשוטה גם כן להראות לכלל ישראל שאפילו בגלות, בטח ובטח שהקדוש ברוך הוא נמצא יחד עם כלל ישראל. אנחנו חיים בתקופה מלאה בבלבולים ואשליות. איפור קוסמטי ונוצצים לחסות על חיעור וחלאים. אור חשוף והתנהגות וולגרית וגסה ריקנות וחסכים פנימיים. הסימביוזה עם הסביבה היא הרסנית. ללא הגנת התורה ובטח שמתערבבים חס וחלילה ברצון. דיברנו על בתי ברי וגווי, בתים חיצוניים ופנימיים, ואפילו בינינו במחוזותינו של הדוסים הדתיים, בחיצוניות אנחנו מעטה דתי, אך חס וחלילה האם מה קורה בפנים? על מי אנחנו עובדים? אמת, פנימית וחיצונית. בגמרא, בתלמוד הירושלמי, כתוב דבר גם כדי מפחיד. כל דור שאינו נבנה בית המקדש בימיו, מעלין עליו כאילו הוא החריבו. דוגמה לתייר, נחמד, הגיע לארץ הקודש, הולך לכותל, נכנס, עבר את כל השמירה האדוקה, מוציא פטיש פלסטיק, אם אתה יכול כבר בעיה, ומתחיל לשבור את הקיר. לא רוצה לקחת מזכירת הביתה. יקפצו עליו מיד. מה אתה עושה? אבל חס וחלילה כל אחד מאיתנו ש עושה עבירה כלשהי, הוא פשוט שובר את הקיר, הוא לא נותן לו להיבנות. מי שאינו מרגיש בצער על החורבן ועל גלות השכינה אשר גורמים למניעת השפעה, ולא רק חומרית, אלא רוחנית בוודאי ובוודאי. מניעת השפעת הדבקות בין הקדוש ברוך הוא לישראל על ידי השראת השכינה, הרי כאילו נחרב בימיו, שאנחנו לא מרגישים זה החורבן.
אנחנו ממשיכים את זה, כאילו לא אכפת לנו. מי צריך? תביא סטייק. נעשה סיום. אפשר לאכול. אז תכלס, מה עושים? זה נורא קשה לדבר על זה. נורא קשה. מה עושים? אמר לפניו ריבונו של עולם, שמה אין חזרה לבנים. הנביא אומר לבורא, אולי לא, לא יהיה תשובה, לא יחזרו, מה יהיה? אמר להם, אל תאמרו כך, יש דור שהוא מצפה, ציפית לישועה, מצפה למלכותו, מיד הם נגלים, שנאמר, ויש תקווה לאחריתך ושבו בנים לגבולם. ולמדנו במסכת ברכות, שחזר לימדונו שהקדוש ברוך הוא מתפלל, שנאמר, והביותים אל הר קדשי, ושמחתי בבית תפילתי, ותפילתי ולא תפילתם. למה בורא עולם צריך להתפלל? אבל אנחנו יודעים שמידה כנגד מידה. והשם הוא מעין צל לפעולה שלנו. הוא מתפלל שנעשה את הדבר הנכון, כדי שהוא יוכל לפעול. כי הוא נתן לנו את הבחירה. מרצונו שלא ברור לנו ולא אי אפשר להבין. ובהמשך הגמרא, רבי ישמעאל בן אלישע, מתבקש לברך בקודש הקודשים, מעין ישות רוחנית, לא ניכנס מה, למה, מי ומה, ללמדנו, למה, מה הוא מתבקש לברך את הישות הרוחנית הזאת, היא הרבה יותר עצומה ממנו, ללמדנו שלא תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך. ברכה זה מלשון להבריך. בחקלאות, כשאתה לוקח ענף ממקום מסוים מעץ, נגיד מ... לא משנה, מיין, מגפן, ואתה שם את הענף בתוך האדמה ומכסה אותו, הוא יצמיח שורשים וימשיך חידוש של צמיחה במקום אחר, שאחר כך אפשר לנתק. אבל הקטע של ההברכה זה המשכה. אנחנו על ידי הכוח שבורא עולם נתן לנו לברך על מזון, על כל דבר שאנחנו עושים. זה כוח עצום להמשיך שפע רוחני וחיבור לבורא עולם, ואור עצום לכל הסביבה. מובא בצוואת הריב"ש, רבי שם טוב, אין מתפללין אינה מתוך כובד ראש, זה במסכת ברכות במשנה. ומה הוא מפרש לנו? פירוש, אל תתפלל בשביל דבר שחסר לך, כי לא יקובל תפילתך, אלא תתפלל על כבדות שיש בראש. אבל כי הדבר שחסר לך, חיסרון יש בשכינה בראש. כי אדם הוא חלק אלוקי ממעל, ואולי אפשר להוסיף, כובד ראש, זה הרפול, בלבול, חוסר אמונה וביטחון בבורא עולם. תבכה על זה, שאין לך את זה, על מה אני מתפלל בכלל? בתהילים, וזה הוא בא ברמה, רבי משה ישראל יש בשולחן ערוך, בסעיף הראשון, שיביתי השם לנגדי תמיד, כביכול לנגדי, נגד רצוני ותשוקתי העצמית. כלומר שגם אז, שזה נראה כאילו נגד מה שאני רוצה, יבטל האדם עצמו רצונו לרצון השם יתברך, ולמדו במסכת אבות. עשה רצונו כרצונך כדי שיעשה רצונך כרצונו, בטל רצונך מפני רצונו כדי שיבטל רצון אחרים לפני רצונך. תראה שהאמת היא ברצונו. תמחוק את כל האבלים שאתה חושב והכל. כמו שהרבה אנשים באים בשידוכים, לא מזמן מישהו אמר, לא רוצה את השידוך הזה, האור שלה לא מספיק כהה בשבילי. סליחה, אמרתי לו, אתה משוגע, איך אתה מגביל? לא נתת לנסיון, אולי בן אדם מדהים. לא מתאים לי, לא מתאים לדמות שיש בראש שלי. הוא קרוב ל-40, הוא עדיין לא נשוי. בעזרת השם מתחתן בקרוב. במסכת תענית, אמרנו, אתם בכיתם בחייה של חינם ואני קובע לכם בחייה לדורות. ומדובר שחזרו המרגלים מארץ ישראל ואמרו לא טוב, עזבו, לא כדאי. ושם כבר נתקענו 40 שנה במדבר ואנחנו בצרות. היינו כאשר אדם בוכה על חסרונות קלים בענייניו הגשמיים, אשר בחייה כזו היא פגם באמונה הפשוטה שכל דעביד רחמנה לטב אביד. ברגע שבנאדם מתחיל לבכות על חיסרון, אני לא חס וחלילה אומר שלא צריך לבכות ולהרגיש ולבקש מבורא עולם, כי בטח על כל דבר וקטן חייבים לבקש מבורא עולם, כי הכל זה ממנו. החלב, המכולת, הבקבוק זה ממנו. הכל מגיע ממנו. אבל ברגע שאנחנו בוכים על זה
על הגשמיות ולא על החיסרון בבורא עולם בחיינו, שמביא לחסרכים הגשמיים, זה בעיה. אבל בטח ובטח שעל חיסרונות רוחניים אנחנו חייבים לבכות. וייתכן שאם נבין ונפנים שכל חיסרונותינו או המחשבות שחסר לנו, הגשמיים, נובעים מחוסר ברוך וקרבה לעולם, לבורא עולם, זה לא בחייה של חינם. כי אז אני מבין את המקור לחסכים שלי, שזה חיסרון בבורא עולם. רבי שמעון בן אלעזר אומר במסכת קידושין, ראית מימיך חיה ועוף שיש להם אומנות והם מפרנסים שלו בצער? והלא, לא נברו אלא לשמשני. האדם הוא הפיק, הפסגה של הבריאה לאחר הכל. וכל הברואים והמלאכים הוא לשמש את האדם, כי הוא זה שבסופו של דבר משפיע את כל החיות לכל השאר. שיעור אחר בלי נדע. ואני הוא ממשיך ואומר, לבראתי לשמש את קוני. אינו דין שלא יתפרנס שלא בצער. וממשיך רבי שמעון בן אלעזר, ואנחנו מדברים פה על איזה מישהו. רבי שמעון בן אלעזר, עצום קדוש ועליון. והוא אומר, אלא שהריאותי מעשי וקיפחתי את פרנסתי. ושוב נחזור למשל עם הברז. אנחנו סוגרים את ההשפעה הרוחנית והגשמית לכל מעשינו. חס וחלילה לפעמים אבל, כשאנחנו עושים יותר מדי חסימה, יש התפוצצות יכול להיות של צינור. ויש שפע גשמי שמגיע במקום רוחמי, ואנחנו חושבים שהכל בסדר, אבל חייך אכלת אותה, אתה תובע ואיבדת את העולם הבא. לא שווה את זה. למדנו באיכה, דרכי ציון אבלות מבלי באי מועד, כל שעריה שוממים. הוא פירש בטיב הנחמה, שעריה הם שערי ההצלחה לאדם, שערי תפילה, תורה, מצוות וכו'. והמפתח העיקרי לכל השערים הללו הוא השתדלות של קביעת עתים, חשיבות, התמדה, חשק ורצון. אך מה התרחש כאן, אמרנו בפסוק, מבלי באי מועד, הכל הדרך מקרה. הסתדר לי, לא, בוא, הכל מבטלים את התורה, הכל, יש חתונה, יש בר מצווה, יש פה, לא, עזור, לא משנה, יש טלוויזיה, לא יודע מה. והרי זו דרכו בדיוק של המלאק, אשר ככה בדרך. הכל בדרך מקרה, גם אם בא, זה בטעות עשיתי, זה לא כי חשוב לי. וגם אז הכל בקרירות. בפתיחת הדרך הרבתי, רבי יצחק פתח, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל ועבדת את אויביך, חס וחלילה. ולמדנו שהעבודה שלו מתוך שמחה היא אם כל חטאת כגוף ללא נשמה. שער רוח הקודש, צריך האדם בעת קיומו כל מצווה ומצווה, בהתעסקו בתורה, בתפילה, להיות שמח וטוב לב יותר מכאשר מרוויח אלפי, או מוצא אלפי ואלפי דינרי זהב. ובשער הכוונות בדרושי ברכות השער, ברכות השחר, אסור להתפלל בעת סבון. שוב, לא משנה, אתה לא מצליח לצאת מהצער, פלל לצאת מהצער. לא באתי לתפילה, אבל אסור להתפלל בעת סבון, צריך להבין, יש פה איזה בעיה רצינית. וכמעט ממשיך מרחו, שעיקר המעלה והשלמות והשגת רוח הקודש תלויה בדבר זה, חוסר עצבות. בין בתפילתו ובין כשעושה שאר המצוות. והוא מביא פסוק במשלי, ברכת השם היא תעשיר ולא יוסיף עצב עמה. למה? כי מקור העיצבון הוא מזוהמת הנחש. ולמדנו בבראשית, בעיצבון תוכלנה, או בעצב תלדי בנים. ובשערי קדושה רבי חיים ויטל, סוטו יגן עלינו אמן, אומר, העצבות גורמת למניעת העבודה וביטול התורה ומבטל מחשבה טובה לעבוד את השם יתברך. היא, כוונה העצבות, שער התחלת גירוי היצר, אפילו אם אדם הוא צדיק, בערותו, כי אין לו תועלת בעבודו, בעבודה שלו, הוא חושב, עצוב, לא, מה אני עושה, מה אני שווה? בהיות איסורים באים עליו, הוא אומר, הנה, אני לא עושה טוב. אבל רגע, בוא נראה מה הכוונה באיסורים. ועד, בגמר למדנו, ועד איכן תכלית האיסורים, מסכת הערכים, אפילו הושיט ידו לכיסו להוציא שלושה מטבעות, והוציא שניים, ועליו כרגע להכניס עוד פעם את היד לכיס, זה איסורים.
קטן, אבל גדול, אם רואים את זה. ובספר מאור עיניים, פרשת ויצא, הוא אומר לנו, אפילו בזה, באיסורים הקטנים האלה, וכיוצא בזה, בן אדם שכח את הכובע, רץ פתאום הביתה לקחת את הכובע שלו מארבע מדרגות. אפילו בזה וכיוצא בזה, יאמין כי שם, באיסורים הקטנים האלה אפילו, הוא צמצום אלוקותו יתברך שמו אל האיש ההוא, וזה, דרך ההבנה שלו שזה מבורא עולם, איסורים בקטנה כדי לעורר אותו, ולחפר עליו, רק אם הוא מבין את זה, יחשב לרחמים אצלו לבלתי יידח ממנו נידח, וכשחושב באמת, כן נעשה באמת למעלה ומתכפר. ואם נזכר בתחילת דברנו, אל חף א' ימי בין המצרים, שמביאים אותנו לאח טוב לישראל, חף א' ימי מועד, אם אנחנו מבינים את הצער בימים האלה. ואמרו חזר במספר מקומות, אחד ממסכת סנהדרין, רבי אליעזר אמר, אם אין ישראל עושים תשובה, אין נגאלים. ושאלו רבי יהושע, אז מה אם לא יעשו תשובה? ענה לו רבי אליעזר, וואי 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 וואי. הקדוש ברוך הוא מעמיד עליהן מלך קשה כאמן, ומיד עושים תשובה ונגאלים. שוב, לא לחכות לצרות חס וחלילה. צריך להתעורר לפני. רבי זוננפלד, זיכרונו לברכה, היה מקפיד ללכת למקווה. והוא היה אומר, אם גוי על ידי טבילה הושלם התהליך של הגירות שלו, מה בכוח המקווה להפוך יהודי ליהודי יותר טוב? ולמדנו גם כן, הוא ממשיך במהלך העבודה הזאת, שאם הממרה, מה ידע הלך סני לחברך לא תעביד, מה ששנו עליך אל תעשה על חברך, מה היה הסיפור? בג גוי לילן, אמר לו, תגייר אותי, בקטנה, אמר לו משפט אחד, אל תעשה לחבר שלך מה ששנו עליך, וזה כבר עורר אותו, וגרם לו לחזור להתגייר. הרי זה תרופה עצומה לכלל ישראל בינם ובין עצמם לזירוז הגאולה, ובית המקדש השלישי ובית משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. ובל נשכח את דברי הרבי ממז'בוש בתהילים, הפסוק אומר, ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. עוד מעט, יותר עמוק. אל תסתכל על השטחיות של האדם ועל הפעולה שלו בלבד. ואז אתה מגלה, אין רשע, והתבוננת על מקומו. מה הכוונה על מקומו? למדנו מסכת אבות ואמר הלל, ואל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. אתה לא יודע מה גרם לו לפעול. מה גם יהיה לזה לחצים, מצבים, לא תירוצים משום דבר, אבל עניינים מגלגולים אחרים שניסיונות מחויבים לבוא כדי שהוא יעבור אותם. אנחנו לא יכולים לשפוט אף אדם, מה אנחנו יודעים? וברסטה מסתכל בזווית הזאת, עוד מעט, הוא פתאום ואיננו, הוא בכלל אינו רשע. במסכת כלים, המשנה אומרת לנו, כל שבים טהור, חוץ מחלב המים, חלב הים, כלב הים. למה? מפני שבצד צרה, מה הוא עושה? הוא בורח ליבשה, דברי רבי עקיבא. ובכך שהוא בורח ליבשה, הוא מורה על מקורו. לכל אחד מאיתנו, חס וחלילה, לפעמים יש צרות. בדרך כלל, פונים לבורא עולם. תסתכלו בסביבה שלנו, חילונית, דתית, לא משנה מה, מתי נזכרים, מוסיפים תהילים, עושים דברים, תפילות, הכל. יש כאלה שמבקשים תתפלל בשבילי, ויש כאלה שמאשימים את בורא עולם. היינו אח, כמובן לא היינו, אבל הריצה למקור, להבנה מאיפה אני יהודי ולאן אני מתחבר ומאיפה הכל מגיע מבורא עולם, זה מצוין. אבל שוב, עדיף בלי איסורים, ובטח באיסורים קטנים. ושהם לא יגדלו, כי אם לא מבינים בלהכניס כיס ליד ומוצאים שניים במקום שלושה, בסוף הכיס ריק והצועקים בורא עולם איפה? צריך להתעורר מוקדם. בואו נעשה קיצור מהיר של דברנו. אנחנו בתקופה מאוד מאוד קשה לכלל ישראל רבותיי, תקופה של אבלות כואבת בלי להרגיש יש בפנים. התחלנו את דברנו, סיסו איתה כל המתאבלים עליה, תרגישו את החיסרון, וכל רודפיה, רודף,
יוד קיי, בורא עולם, שמו, השיגוה, השיג את האותיות וו היי, שאנחנו יודעים שכרגע הן חסרות משמו של בורא עולם. ואז יהיה השם שלם, אם נצרף את האותיות של רודפיה, את היוד קיי בסוף. נכון? והשיגו האותיות וו היי בסוף, שם שמו של בורא עולם. מתי השיגוה בין המצרים? בתקופה הזאת בקצרה שאנחנו מוגבלים, שקשה לנו, שאנחנו מחויבים לתנאי אבלות, אם זה בבגדים וברחצה וכל הדברים, הכל צריך לשאול רבנים מה הולכים ומה הגבולות של הלכה ולדעת. כל דור שאינו נבנה בית המקדש בימיו מעלין עליו כאילו הוא החריבו. אמרנו שגורמי החורבן של בית שני, שנאת חינם, לשון הרע, כיצד מתגברים? ואהבת לרעך כמוך, זהו כלל גדול בתורה. אמרנו לפני, מה ידע, הלך סני לחברך לא תעביד, אל תעשה את הסנו הולך לחברך. בן אדם, חוסם חנייה של מישהו, כאילו ממהר, צריך שתי דקות, בקטנה, מה זה משנה? מישהו יעשה לו את זה, אוי ואי ואי, מיד סכין של 7 מטר יוצא ומפלצה לו את הגלגלים. בן אדם, לרגע, רץ לבנק, חונה כפול, חוסם את כל התנועה. וואי, איך הוא יצפצף, אבל אם מישהו יעשה לו את זה. תחשבו רגע על המצב בעיניים שלך לרגע. ואם מישהו יגיד לו משהו, אוי ואי ואי. והביא דן את חברך לכף זכות. אל תשפוט אדם, אתה לא יודע מה הולך אצלו. פעם בן אדם איחר. וסיפור אמיתי. והבן אדם שחיכה לו היה בלחץ, הוא מתקשר אליו לפלאפון ולא מציג אותו, שהוא ראה אותו. למה אתה מאחר? כבר שאתה מנסה להתקשר. פתאום הוא רואה שהוא מדמם. מה קרה? קושי ברחוב תקף אותו ושדד אותו. פתאום כל הזווית נהיית אחרת. אל תשפוט, עצור רגע. קו זכות, ואהבת לך כמוך. שמחה במצוות, רבותיי. שמחה בזכות להיות יהודי. איני בוכייה, צריך לבכות, אבל על מה? על החסרונות הגשמיים? כן, אם נבין את הגורם ברוחניות לחסכים הגשמיים, וגם דרך אגב שהאמונה של האדם בדרך כלל, בלי ניסיונות, חזקה יותר, אז הדרישות הגשמיות נעלמות, כי הוא יודע שמה שמגיע, מגיע. הביא מקדים תרופה למכה, אל תיתנו לאיסורים לגדול חס וחלילה. חזור והתקרב שהכל בטוב לבורא עולם, וזכור את בורך עד אשר לא יבוא ימי הרעה, רבותיי. בעזרת השם, שנזכה להתחבר לבורא עולם, להתחבר לעצמנו, בנחת רוח, באהבת כלל ישראל, להתאגד, להבין שאנחנו בודדים בין 70 אומות, 70 זאבים. תסתכלו, כל העולם מסביב לירושלים, אפילו תניחו את הדעת, הכל, כל האום, כל האומות, כאילו מתעסקים שנים במה, בנקודה כזאת קטנה מיקרוסקופית בכל הכדור העצום הזה. העולם הוא מסביבנו, וצריך להבין את זה, ולהתנהג ביחד ולהתאגד, ואז בכוחנו להמשיך ולהאיץ את הגאולה. במהרה בימינו אמן, נחת רוח לכלל ישראל, בשורות טובות, תודה רבה.